Toplo. רשם בחוץ, יש כדור חוזר של כן לידת הנתל, שמשיג את הנקודות וגם עבר. רבית מול סגה, נותן את זה מצוין לקנדי! שוב, סליחה, תהיה טובה של סנדי כהן. קנדי, מלא. לוקח עוד ניסיון, לא מדייק. קנדי לריבאונד, קרביץ מנסה, קרביץ מדייק. קרביץ וקנדי, הוא תוקע אותו קצת, אבל קנדי מצליח להתעשת. Thank you.
להכניס את הנקודות לרגליים, אולי עכשיו נקודות תורה, זה לא פה. הוא מנסה להכניס את... הישר לסנדי כהן, מומנטום הרצליה,